50%. 50%. אני רוצה שזה יהיה פה ברור. יום אחד סטודנטים למשפטים יפתחו ויקראו את הפרוטוקולים. סטודנטים להיסטוריה. כן, לאנתרופולוגים. אני מקווה שהם יראו גם את הסרט, לראות את החיוכים הסחוכים של כולם פה. 50% מכל התקציב הקואליציוני מוקצה למגזר החרדי. 3.9 מיליארד שקל מוקצים למוסדות החינוך שאינם מלמדים ליבה או מעודדים השתלבות בעבודה. לא משנה, העיקר שיסתכלו על זה, מי בעד? אז הייתם מביאים את ההסכמים הקואליציוניים לפני, הייתם יודעים מה נמצא שם, ולא היה צריך את כל הרחש והשמועות. עכשיו אני חוזרת. למה אתם מחכים? תגישו כבר את ההסכמים הקואליציוניים. חוזרת, היא רוצה להקריא? תגישו אותם כבר. היא הקריאה. אה, לא שמעתי. אנחנו מחכים להם. אני רוצה לחזור לאותו מסמך שפורסם ב-12 במאי של מדינת ישראל. דברים טובים, כן. משרד האוצר, אגף התקציבים, חוות דעת באמת מהכואבות והקשות, כל אזרח ישראלי למעשה, לא משנה אם הוא חרדי או לא, כל אזרח ישראלי שפתח את חוות הדעת הזאת 14 עמודים וקרא את הדברים האלה, אני חושבת שהוא צריך מאוד מאוד לדאוג. כי אתם יודעים, הם כותבים כאן בעיקרי הדברים שמדינת ישראל... תודה, מי בעד? מי נגד? מי נמנע? ההסתייגות לא עברה. הגדרת מענקים חדשים תימחק. רוויזיה. מדינת ישראל נהנתה מצמיחה כלכלית מרשימה ב-20 השנים האחרונות, אשר נבע בין היתר ממדיניות ממשלתית שעודדה השתלפות בתעסוקה. אז הגדלת התמיכה במוסדות תורניים וחלוקת תלושי מזון במנגנון תגדיל את התמריץ להשתתפות, שים לב, כי זה המשפט הכי חשוב. רגע, משפט שלם, זה לא הגיוני. השתתפות, זה יגדיל את התמריץ. ההסתייגות לא התקבלה. אני חוזרת על המשפט. זה יגדיל את התמריץ. 79 יבוא הקמת ועדת בדיקה חיצונית. זה יגדיל את התמריץ להשתתפות תעסוקה ותביא לפגיעה מיידית בו.